אני בן ואני קר. אני בן קר. אנחנו הורים ואנחנו חמים. אנחנו הורים חמים. למה אתם שותקים? לא אכפת לכם מהקור שלי? איך לא יהיה לנו אכפת? כמה שאכפת לנו. שלכולם יהיה אכפת כמונו. לא יעזור לכם, אני קר, וזה סופי. נו, אתם לא רוצים להגיד משהו? 1, 2, 3 אבל אנחנו הורים כל כך חמים. מדוע קיבלנו בן קר כמוך? אוח, כמה שאני קר, זה נכון. אין רגש אנושי שיכול להזיז את נפשי הסטטית מקיפאונה. נו, אני מחכה. סליחה שהתעכבתי. אני כבר... מה היה הדבר הראשון? כן, הקראתי לך כל לילה סיפורים לפני שנרדמת. אני קר. ואני לקחתי אותך ללטף ארנבים בחווה, אתה זוכר? הפרווה שלהם הייתה כל כך חמימה, אתה זוכר? אני קר. הרי בכל יום בישלתי אוכל ביתי, אוכל של אמא, וכשלא בישלתי רק הכנסתי למיקרו וחיממתי. הרי אם נשאר מאתמול, צריך רק לחמם. צריך רק לחמם, את אומרת. בפה שלי הכל היה קר. טפו, קר, את שומעת? ואני תליתי את כל הציורים שלך על הקיר, גם את אלה בהם סתם קשקשת עם טוש. והרי היה גם ציור אחד עם שמש גדולה. חכה רגע, אראה לך, עד היום שמרתי אותם במחסן. תמיד ציירת שמש בצד ימין למעלה. אך הפעם היית ציירת רק שמש בלי דבר שיפריע לה. שמש צהובה ומחממת. עם קרניים על כל הדף. על כל הדף אתה שומע? אני רץ לחפש את הציור. הישאר במקומך, אב טרחן. מה יוכיח עכשיו ציור של ילד? ילדים אינם בנויים לתת דין וחשבון בנושאי טמפרטורה. אבל למה? למה? איך? אם הורים כל כך חמים. לא יעזור לכם לילל עכשיו. אני קר וזה סופי. וחוץ מזה, גם מיזנטרופ. מציע שתרשמו זאת לפניכם, כדי לחסוך זמן לשיחה נפרדת. עוד מכה כואבת. איני ערוכה לכך. ככל שדחפתם לי חברים לשחק איתם, ככל שהבסתם אותי בשוקולדים, כך הלכתי והתקררתי, הלכתי ושנאתי, הלכתי וקפאתי. לומר זאת בפשטות, נכשלתם. אתם ודאי מצטערים שלא ניסיתם לגדל יצור חי נוסף מלבדי. אך המחזור האחרון של אמא כמדומני היה עוד בתקופה של רבין, וכעת אין לכם עצה מלבד להרים ידיים. נו, אתם לא מתכוונים להתווכח באשמת מי יצאתי קר כל כך? כמובן, אנחנו כבר מתחילים להתווכח. איך יכולתי לשכוח? מרוב צער שכחתי את סדר הדברים. גם אני בהחלט מצטרף לוויכוח. אלך רגע לרוקן את מעי, וכשאחזור אשיב מלחמה שערה. לקח לך הרבה זמן, אבא. חזרת אדום, מזיע וחם, כמה שאתה חם בניגוד אליי. אבא שלך יכול לרתוח מתי שנבקש ממנו. אתה מוכן, בעלי? בהחלט. ניצלתי את השהות על האסלה לביסוס וחידוד טענותיי על מקורות הקור של צאצאינו היחיד. מעולה. אתם מוכנים כבר להתחיל? ליצורים קרים כמוני אין זמן לחמם סתם את המקום.
מבחינתי, את יכולה להטיח. שנייה אחת, אני מתיחה, כבר אני מתיחה. תן לי קודם לגמור לקייח בנחת. זאת האמא שלך, מהרגע הראשון חשדתי בה. לא היינו צריכים לתת לזקנה לשמור עליו כשהיה קטן. תמיד דחפה את האף שלה, רוע בדם היה לה, רוע בדם. וזה מדבק, תדע לך. עוד כשהייתה צעירה, היא התחילה לראות דברים. חולה במוח, קרפדה עם דם קר. ואצלי במשפחה, כולם בפירוש חמים ושפויים. כל הכבוד, אמא, תכניסי לו. אמא שלי? איך את מעזה? אמא שלי הייתה לבה, איקרוס. כל מי שהתקרב אליה נכבה. ואילו אבא שלך, אם כבר פותחים את הכל, אבא שלך הוציא 3 מילים כל חייו. אין לי ספק שהיה סוכן מוסד בארון. אבא שלי? על מה אתה מדבר? כן, אבא שלך היה נציב קרח, לא חייך מימיו. איך הבן היחיד שלנו לא יצא קר אחרי סבא כזה, נפלא אבא, חד וחלק, איך הכנסת לה. נו, בלי ספק השהות המיוזעת בנוחיות היטיבה עם טיעוניך הפעם. זה מספיק לי, תודה. איך אדם הופך לקר, אתם שואלים? לא יעזור לכם הורים חמים. מה לי ולסבא? מה לי ולסבתא? איני מעוניין לשמוע עוד טיעונים והשגות. כעת, כשכל העובדות נמצאות על השולחן, אפרוש מכם בקור האופייני שלי. עייפתי. כל שאני צריך כעת זה חדר ומיטה בה יהיה קר לנפשי, ואתם תשמרו על המשפחה החמה לעצמכם. אני הולך. אם תרצו לנפנף לי לשלום בפעם האחרונה, אתם מוזמנים לעשות זאת כעת. כמובן שזה לא יגרור שום תגובה מצידי. אני קר ואיני זקוק לדבר. מספיק לי שאתם יודעים ולא תשכחו זאת. נו אמא, כמה זמן אני צריך לחכות? אוי, סליחה, לאן אתה הולך, בן קר שלי, לאן? אולי נבעיר את האח, נשב סביבו יחדיו, נחליף חוויות מחממות. בטוחני שזה יעזור לכולנו להתרכך ולהפשיר. יעזור? כדי שדבר יעזור יש להמציא בעיה. לי דבר לא יעזור משום שנפשי חלקה ללא רבב. אני בורחתי בתודעה של אגם קפוא. גופי לא מבקש שפשוף. טוב לו במצבו. אבל מי יודע? תנסי לבקש ממני שוב. אני מבקשת ממך שוב. מה את מבקשת? שוב. אבל מה את מבקשת שוב? בוא חמוד, תחליף לבגדים נוחים, ואבא ידליק את האח. אני אגיש לו שולחן פחמימה מבעבעת, ואתה תשב בפינה עם פרצוף זועף, ותסרב לכל מה שמבקשים. ואתם תנסו לשכנע אותי לאכול? מתי שננסה. אם כן הוחלט, אני אשב כועס, ואתם לא תבינו מה קורה בתוך ראשי העצור. הקשה זה שלאיש אין גישה אליו. בטח לא לכם, וזה יגרום לכם צער? האין זה כך? כמובן שיגרום. צער ומכאוב. יגרום לנו צער ומכאוב, נכון בעל? בהחלט. מכאוב וצער. צער ומכאוב אישה. בוא חמוד. בוא נשב על שטיח הצמר מול האח, והכל ישוב על מקומו. אעשה זאת רק למען להוכיח לכם, הורים פתאים, כשתראו שאין אח בעולם שיכול לי. הרי אם טרם הבנתם נוצקתי מחומר מבודד הפשרה. בזמן ששניכם תזיעו ותעמלו על תלאותיכם הלבנטיניות, אני לא אזוז מדעתי. אהיה עצור מבפנים וקפוא מבחוץ. או בקיצור, אשאר קר.